שמעונה דברים. אומר רש"י, אינה אלא לשון בקשה. שואל הרעים, למה היה צריך בורא עולם להשתמש ביתם בשונה בקשה בקשה? למה? אומר רש"י, לימדך שאם אדם אפילו מלך בא לבקש מישהו איזה שעה דבר, ידבר אותו בדרך ארץ, שיקבל ממנו. אומר הרעים את הברכה שלו. ולא רק מלך רגיל, גם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אם היה אומר להם את זה בפקודה, לא שומעים לו. מה אמר להם? בבקשה, פבור, שימו לדברי. אני מדבר לטובתכם. תקשיבו לי. איזה רש"י עמוק ואיזה רעם עמוק. כלומר, התורה באה ללמד, לא משנה על מה אתה בא להוכיח בן אדם. הם טעו, לא טעו, זה לא העניין שלנו. אבל השפה צריכה להיות שקולה ומדודה בדרך ארץ. וחרף השם, תן להם איזה נגיעה כמו שצריך. אהרון הצטרע ומרים ויצג משה לשם. אבל למדנו יסוד. את היסוד של הרעים למדנו כן. עכשיו מדובר פה על משה, אהרון ומרים. אתה בא לדבר עם הבן שלך. תאמין שהוא לא משה, הוא לא אמר לו כלום. אבטיח. הילד ככה יצר הרע, כל מיני שטשטשוטים. אם אתה דבר איתו ברמה של איום, אונו נונו כל היום, הניף ידוע לה, הוא יברח לך. אם אתה לא עשית מה שעשה הקדוש ברוך הוא למרים ואהרון, הוא יברח לך בידיים. אתה דבר איתו רק בינה ובקשה. מתותה מנח, בבואו מנח.